שלום, שמי עודד שראל. בהשכלה שלי אני רופא, פיזיולוג ומשפטן. בפעם הקודמת התארחתי כאן אצל ורד מור, פסיכולוגית וזמרת שמאנית, בנושא של שימוש בשירה וצלילים מרפאים לשינוי תודעה ומצב ביולוגי. הפעם הזמנתי חבר שלי, חבר קרוב, עידו הפנר, שביחד אנחנו עוסקים במיצוי זכויות רפואיות. הכרנו בנסיבות שלא קשורות למיצוי זכויות רפואיות, ונוצרה חברות מאוד מעניינת בין אדם בן 72 בגיל של אבא שלו לבן אדם בן 44, צעיר בשנה מהבכור ילדיי. ואנחנו נספר היום, הוא יותר, אני יותר אקשיב, על האזור הגאונות של עידו, שבו הוא מגיע למצב שהוא מרגיש, הוא מממש את עצמו ומנצל את כל היתרונות שאלוהים חנן אותו. אז עידו, בוא תספר לנו על עצמך. קודם כל, תודה רבה שהזמנת אותי לתוכנית. אז אני עידו הפנר, אני בן 44. במשך 22 שנים עסקתי בעולם טכנולוגי של מחשבים וניהול העסקי. לרבות הקמתי סטארט-אפ טכנולוגי, ועסקתי בו עד ההיכרות עם עודד. לפני 4 ומשהו שנים בערך פגשתי את דוקטור עודד שראל, ונחשפתי לעולם של מיצוי זכויות רפואיות לאנשים שמתמודדים עם אתגר רפואי. וזה משהו שתמיד ידעתי, אבל גיליתי אותו מחדש והוא פשוט יצא החוצה. גיליתי שיש לי המון אמפתיה ויש לי המון יכולת הבנה של אנשים שפגשו במהלך החיים שלהם מצוקה רפואית משמעותית. ייסדתי את הר הזכויות, חברה שהמטרה שלה היא לעשות שני דברים עיקריים. אנחנו בעצם מלווים אנשים במסע מול הוועדות הרפואיות המנוכרות. והדבר השני, הקמתי גם קורס להכשרת יועצים שמלווים אנשים במצוקה רפואית כדי למצות את הזכויות הכספיות שלהם. גיליתי משהו מאוד מעניין. גיליתי שכל אדם מעוניין שיראו אותו, שיבינו אותו ויאהבו אותו. וכך בעצם גיליתי בעצמי עולם חדש. אנחנו נרחיב על זה בהמשך. אני רוצה לומר שמסתבר שיש מיליארדי שקלים בשנה שמיועדים לאנשים במצוקה רפואית, ואלו שמקבלים את ההכרה הזאת, את הגמלה הכספית, הם בעצם יוצאים מהמצוקה הכלכלית שלהם, הם מסוגלים לטפל במשבר הבריאותי שלהם בצורה הרבה יותר טובה, רגועה ונכונה. עידו, תשלים למה זה אזור הגאונות שלך. אוקיי, אז בעצם, כמו שאמרתי, כל בן אדם רוצה שיבינו אותו, שיראו אותו ויאהבו אותו. זה צורך בסיסי שלנו בתור בני אנוש. יש עוד נושא שבעצם מדבר על משבר רפואי. כי בעצם משבר רפואי הוא מוביל למשבר כלכלי. ולכן יש המון אנשים שהם נמנעים מלטפל בעצמם רפואית, מהפחד הגדול שהם ייכנסו בעקבות הטיפול הזה למשבר כלכלי, ולכן הם נמנעים. אבל אני התכוונתי שכשאתה עוסק בזה, בעצם אתה מאחד את כל הכישורים שלך, את כל מה שאלוהים חנן אותך. נכון מאוד. אני בעצם, ברגע שאני עוסק בתחום הזה, בכל המעבר הזה מלדבר עם מכונות כל החיים, לדבר עם אנשים, אני עושה את הדברים האלו בלי שום מאמץ. אני מכור, פיתחתי סוג של הפידבק שאני מקבל מאנשים, הוא בעצם נותן לי את היכולת לפעול בכלילות שאני לא מרגיש שאני עובד. יכול להיות 12-14 שעות במשרד, ולהצליח לתת לאנשים האלו את כל מה שהם צריכים כדי לבטוח בי, וללוות אותם בכל הדרך הזאת באופן מקצועי, ובאופן מאוד אמפתי במקביל, כך שהם גם מרגישים מאוד בנוח להיפתח בפניי ולשתף איתי פעולה. בדרך הזאת אני מלווה אותם אל המסע שלהם עד להכרה, ומבחינתי אני עושה משהו
אני לא מרגיש שאני מגיע לעבודה, אני לא מרגיש שאני עובד קשה, אני לא אומר איזה יום קשה היה לי, אני אומר, אני יכול להגיד איזה יום עמוס היה לי, אבל בסופו של יום, אני חוזר הביתה ואני לא באפס אנרגיה. עם עשרות אחוזי אנרגיה עדיין שקיימים בסוללה שלי. ואני חושב שזה משהו זו השאיפה, להצליח למצוא את אזור הגאונות בכך שאתה לא מרגיש סחוט, אתה לא מרגיש מותש, אתה לא מרגיש שנמאס לך ממה שאתה עושה. היכולת שלי להיות נוכח מול הלקוחות שלי, אני מרגיש שזה לא משהו שמתיש אותי. איך להעביר את המסר? כן, בהחלט. בוא נתחיל את הרעיון.